והשב"כ ובמשטרה טוענים כי חברי חוליית הטרור שנחשפה אתמול הכירו למעשה, התחנכו במסגד שיהאב א-דין בנצרת, מסגד שהיה בעבר מוקד עימות בין מוסלמים לנוצרים בעיר. היום האימאם של המסגד אומר, רודפים אותי רק כדי להזיז את המסגד במקומו. כתבנו פורת נסר היה שם ופגש אותו. הוא נקרא מסגד שיהאב א-דין, אבל הציבור מוכר יותר כמסגד המריבה. לטענת גורמי ביטחון, המסגד הזה הפך בשנים האחרונות למסגד הקיצוני ביותר במגזר הערבי. هؤلاء يريدون ان يقولوا للعالم نحن نشارك في الحمل على الاسلام. על פי כתב האישום, כאן הכירו חברי חוליית הג'יהאד העולמי מנצרת, כאן הם גיבשו אידיאולוגיה קיצונית. ביום שאחרי, אנשי מסגד שיהאב א-דין טוענים מדובר ברדיפה. هذا امر بالطبع مخطط له من قبل الشباب وهم حاولوا لزج اسم شهاب الدين واسم خاصه في قضايا كثيره مشابهه. כבר יותר מעשור שהאימאם נאזם אבו סלים מנהל את התפילות והדרשות כאן. הוא הפך למוקד משיכה עבור מאות צעירים שלא הכירו את האסלאם קודם. في نطاق الحمله ضد عودة الشباب للإسلام. רק בחודש שעבר פרסם המכון למדיניות נגד הטרור במרכז הבינתחומי מסמך שמפרט את הפעילות של האימאם אבו סלים למען ארגון הג'יהאד העולמי ואת תמיכתו בו בדרשות שנסע. נסע ברעיית העדל, רעיית האסלאם, التي تسعى לאנקאד البشرية جمعاء. הצעירים האלה דווקא לא מתנערים מהקשר לארגון אל-קאידה. שלושם הם נאשמים שבהשראת הארגון רצחו את נהג המונית יפים ויינשטיין, תכננו לרצוח צעיר נוצרי שיעליב את הנביא מוחמד ותקפו שליח פיצה. חלק מהנאשמים דחו בתחילה ייצוג משפטי של הסניגוריה. הסיבה, עורכי הדין שמונו להם התגלו כנוצרים. כאן בעיר נצרת מקווים שהפרשה הקשה הזאת לא תפגע במרקם החברתי וביחסים בין המוסלמים לנוצרים, אותו מרקם אשר נפגע קשות באירועי שהאב א-דין.